שלום לכם. הרב רש"י, כן, רבי שלמה בן יצחק ירחי, איזה שם, רבי שלמה בן רבי יצחק ירחי, הרש"י רצה לכתוב פירוש לתנ"ך ולגמרא, מה שהיום נקרא פירוש רש"י. הייתה לו בעיה, והבעיה הייתה שלא הייתה לו אות שיכולה לבחור אותה ולהשתמש בה, כי היה פירוש אונקלוס ו70 החכמים וזקני צפת, ולכן הוא המציא אות שהיום קוראים לה אות רש"י. וכשמישהו כותב משהו לא ברור, אומרים לו, אתה כותב כתב רש"י, הלוואי. מה הקשר בכלל? טוב, אני החלטתי לעשות המבורגר. אז כל אחד מגדיר את ההמבורגר הזה, נותן לו שם כזה ושם אחר, ואחד על המסעדה ואחד על הדודה. אני החלטתי לקרוא לו המבורגר הנחשף. נון חף סמך. וכי מדוע? כי לפעמים אני נחשף לאיזה המבורגר טעים. דבר שני, הוא נחשף מלשון כסף, כי הוא מאוד יקר, מה שאני רוצה לעשות. והיה לנו מספיק די, בואו נתחיל לעבוד. טוב, מה אני צריך? יש לי פה נתח של אנטריקוט, טרי, לא מיושן, בפירוש לא מיושן, טרי, שאני אסיר ממנו את כל שכבות השומן שלטעמי אני לא רוצה אותם בתוך ההמבורגר. בשר, גם זה ירד, כמובן השיוש הזה לא, ובמקומו אני אשים, זה חזה אבז קפוא שאני מפשיר אותו, במקומו אני אשים שומן אבז. אחרי שאני אמיס אותו, אצרוב את החזה אבז, אני אעשן את החזה אבז אחרי שאני אצרוב אותו, ואסנן את השומן אבז, כי יש בו כל מיני נוצות וכיוצא בזה, אסנן אותו ואשתמש בו להמבורגר. עכשיו, מדוע אני רוצה להשתמש להמבורגר? כי אני רוצה פחות שומן של בקר. אני שונא צמאת מוות להכניס שומן כבש לתוך בשר. כבש יש לו את הכבוד שלו ואת המקום שלו. אני לא רוצה לשנות את הטעם של הבשר, אני רוצה את הטעם של הבשר, לא רוצה כבש. אבל אני לא רוצה את כל השומנים האלה. ולכן אני שם אבז שהוא ניטרלי. הדבר הנוסף שטוב בשומן אבז, שהוא מתמצק מהר מאוד בקור. ולכן כשאני אכניס את הבשר אחרי שהוא יהיה טחון ומגולגל ומוכן לחיתוך לפרוסות של המבורגר, הוא יהיה במקרר, הוא יתמצק ויהיה לי הרבה יותר קל לעבוד איתו. לזה יתווסף סלט, לא עגבניה וחסה או בצל, לזה יתווסף סלט קולסלו, בלי מיונז, רק עם לימון, ויהיה רוטב ולפעים שעשוי ממלפפונים בהחמצה ביתית, קנוי אמנם, אבל בהחמצה ביתית טעם נפלא, וממנו בעזרתו אני אכין רוטב לפעים. במקום לחמניות אני אשתמש בפטריות. אלא מה? שנכון, בצמחונים משתמשים וכולם, נכון. אלא מה? שכאשר צורבים פטריה, למה רואים רק את הקרש? נראה משהו, יאללה, את הבשר. כשצורבים את הפטריה, בגלל שהיא מכילה 70% מים, מה שקורה זה שהפטריה קמלה, היא נראית מאוד לא יפה. מה שאני אעשה, אחרי שאני אסיר את הרגל, אחתוך מסביב את העטרה, אנקה את הזיפים,
אשטוף אותה עם מברשת שתתבהר מעט, אני לא אקלף אותה, אבל אני אשטוף אותה עם מברשת. אני אצרוב אותה תוך כדי זה שאני מחמם רשת של צ'יפס, מלהיט אותה, ואצרוב את פני הפטריה כדי שקבלו צורה אסתטית. הפטריה תישאר טריה. אז יש מי שיטען, מה, פטריה טריה? כן, לא אוכלים פטריה טריות בסלט, אז למה לא לאכול ככה? כמובן שבלי ביצה עלומה אי אפשר, גם היא תצטרף. בקצר חגיגה ולדרך. טוב, כפי שניתן לראות, אני החלפתי קרש, אני לא עובד על קרש של ירקות עם בשר לעולם. יש לי מספיק קרשים לשם כך. קודם כל, כמו שאמרתי, אני אוסיר את השומנים הגסים, לא רוצה אותם. אנצל כמובן את כל חתיכות הבשר, אבל את השומן אני אסיר. טוב, נפגש בגמר העשרה. טוב, פרסתי את זה לפרוסות או לחתיכות, על מנת שאפשר לטחון את זה בצורה יותר קלה. לזה, כמו שאמרתי, התווסף השומן אבז, שום קונפי, מלח פלפל. נעשה מזה קציצה אחת לטעום האם הטעמים מאוזנים, וטחינה שנייה תעצב אותו בצורה מסוימת, זה נראה בהמשך. אבז. אחרי שחוקקו פה את חוק האבז, גם הרגו את המגדלים וגם הרגו אותנו עם המחיר. אחלה שחיטה. והכל בעזרת השם ויפה הנפש. טוב. כל החתיכות האלה, הפילטים, אני אכניס אותם לתוך הבשר של ההמבורגר, כי אני לא מוצא לו שימוש אחר, זה 100% בסדר. וכמובן שאני אסיר את שכבת השומן. נכון שאני יכול לחרוץ, וזה מה שצריך לעשות למעשה, לחרוץ ולשים על הצד של האור במחבת, מחבת לוהטת, וכך זה גם מגן על הבשר, נותן לו שמנוניות, וגם השומן מותח. אבל מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה פשוט את השומן להפריד אותו. כמובן שתישאר שכבת שומן מינימלית על החזה של האבז, ושוב, זה הצד שאני אתחיל לצרוב אותו. טוב, כמו שאמרתי, יש לי פה פילטים, יש לי פה שאריות של שומן, יש לי פה את האור השומני עם כל השומן, ויש לי פה את החזה אבז שהסרתי ממנו את השומן. היות ואני מתכוון לעשן, לא ליישן, לעשן את החזה אבז, אז כמובן אני לא אצרוב אותו עד מוכנות, כיוון שהעישון יהיה עישון חם, ואני לא רוצה להרוג את החזה אבז, כי הוא יהפוך לצמיגי ולא אכיל. מה שאני אעשה עכשיו, מחבת חמה, נחתוך את זה לרצועות קטנות ונמיס אותו. כלומר, מה שאני אקבל גם שומן, אבל גם קוביות של אור, וזה נצטרף להמבורגר. טוב, אש. מחבת. קלף.
שיתחמם. נשים קובייה אחת של שומן, של אור שמן יותר נכון. נתחיל לבעבע. שומעים? ריח מדהים. לזה אני קורא מיצוי של שמן. עכשיו אני מסתייש טיפה, מחבת לוהטת. למרות שמחבת אלומיניום היא יצוקה בצורה מאוד מאוד דחוסה, מאוד מאוד כבדה, ולכן היא גם שומרת חום. אוקיי. ניפגש בסיום. טוב, אפשר לראות שיש פה כמויות אדירות של שמן, של שומן, מותח. אני מתחיל לקבל פה קוביות של אור מטוגן. יש לזה שם בפולנית, קוראים לזה סקווארקי, מי שמכיר. אני פעם מת לטעום את העם. לא, אבל יש עוד הרבה עבודה. טוב, זה השלב שזה מתחיל פה להישרף, וסינון. לא למחבת פלסטיק, באמת שלא. אני לא שוטף את המחבת הזאת, כי זאת המחבת שאני אצרוב בה את החזה של האבז. נשים את השמן בצד. אוקיי, רואים את השמן? וואו, איזה שיט. טוב, מזל שיש לי תפוחת גומי. עכשיו, אש בחזרה. מחבת. אש, התכוונתי לאש. זהו. עכשיו, נשים את החזה הבא. שוב, שריפה קלה, כי אני הולך לעשן אותו. עוד טיפת שמן. מספיק. גם רצועות הפילטים. למרות שכמו שאמרתי, הם התבססו לבשר שייתכן שהתחלנו פה. הבשר הולך לאמפריקות. ויש של האמפריקות הולך לאמפריקות. צד שני. זה החוצה, אלה החוצה, אתה צד שני. צד שני במילה. אפשר לראות שהבשר עוד חי וזה בסדר גמור. ובזאת סיימנו את הצריבה של חזה האבז.